מה קורה עדיין אין לו ילדים. והיום אני מסתכל שקוראים לו וורניקה אימה. בכל טוב, אבל הוא לא חסר כל כך על המשחק, אבל הבנו שיש מפלצת שיכולה לצמוח. Great! Now open the window. Let everyone know you're ready. אם לתת להם, משלמה או לא. נכון, לא קראנו טוב. אבל Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. אבל באיזה משחק המשחק תשמע רגע. כן, שומראי, זה ארץ חדשה. שומראי זה ארץ חדשה. אז אני לא יודעת עליו. לא הסתכלתי. לא יפה. מה זה עכשיו חנות משחק? זה לא כל כך. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes. It's more fun that way. Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way. למה עשיתי? יש. עכשיו לא נגיעו. תגידי. נתקע בעמוד הרגע. אתם ראיתם את זה? יש בו בית, הוא נתקע בעמוד. הוא נתקע בעמוד אתה מכין את השאלה מה אני לא... אבל למה אתה לא הולך למעבר חצייה? אתה הולך לאבא בעבר חצייה. והוא עכשיו עוזב את המעבר חצייה. אני מכין את זה. Make it fast. No grills, no onions. ממש כן, אבי. 150 אתה מביא? 150 הוא מביא. כן, אתה יכול להכין, אתה יכול להכין. בינתיים, בגלל שהם יש משחק אחרם שקוראים לו פריק גלייטר שממש דומה לזה שהביא לנו כסף. כן, הגיוני. נכון הגיוני? הגיוני. גם אני הגיוני. אני בלתי נראה אני בעולם. אחי, איזה חליפה! איפה קנית? כן, איזה חליפה נפרד. אני רק מסתובב, וואי. אני רוצה שאפשר את החליפה, 1,000 שקל אתה מביא לי את החליפה. לא? תסתכל איזה מכוער אני. תסתכל עליי רגע, תראה להם איך אני נראה. לא רוצה. תעשה להם ציוטים. כן. זה נראה כאילו זרקו עליו את הטלפון שלו. כן, מחל הפת. עשינו טעות. מרקו. הנה, זה מה ש... אתה משתגע עליו? הוא השתיק. זה אני משתגע מרקו. הסתכלתי במחשב. נולדה וואי. אתם יודעים שזה אתה סתם משחק באדם ולא פשוט אתה משחק בראש. מה זה? אורי! פקלץ! לא לפתח משפחה. ואתה שוארמה? Hello, what would you like to אני לא אסתכל. חוץ מהפן, איפה קנית את הסכין ואתה המסכה? חוץ מהמסכה שלו לא נראה לי שיש לו גם סכין, יש לו גם סכין. אני הייתי אומרת. אבל תסתכל גם את התשימות, תשמע אותם. אתה כל כך רעב שאתה גם מתבשל כמו פרה. אתה רוצה פרה? למה אתה פה? לא. אוי, אני הפכתי אותו כדורגל. נכון, כדורגל. כן. נכון, כדורגל. לא, אבל אני מצטער. אתה מצטער.
לא, אמרתי לו, תעצור את הסרטון. חברים, ממשיכים. אל תביא לו. קראת איזה פשלה. כן, פשלה. עכשיו פשוט. זה טוב. אתם לא מבינים מה ראינו? אתם לא You מבינים מה close right ראינו? when I walk up. Great service, really. עוד מעט השעה 2, עוד מעט השעה 2. הבן אדם פשוט נעלם כשאנחנו עושים את זה. עוד מעט השעה 2. אני פשוט בתוך הכיסא. עכשיו תצאו ותסגרו את הדלת. דלת נסגור. ומקודם אנחנו נתנו לבן אדם עם עסקים, וסתם בן אדם שמחפש. ולפי מה שאני מכיר אותו, שכחתי את השם, אבל אני זוכר שאני מכיר אותו. פעם הייתי רואה GTA, ואני זוכר שהוא היה שם. פשלה בא. אני רוצה לשחק בטלפון עם זה. רק אני שהבן אדם הזה לא אכל. כן, יש לו שיער כזה של פרגול. כן. One shawarma. אם אתה Don't משלם wait. 200, I מה like שאתה it soft. כן, משלם 200, מה Alright, שאתה that will be רוצה, אפילו שיער. 150. 150 בוודאי. אבל אני התכוונתי כמוך. אנחנו פשוט לכין לבן אדם עם אבל אני לא יודע מה הולך עליו, אני פשוט עושה אני מפחד שיבוא לי פתאום איזה בן אדם ככה עם ראש כזה כסות או מרקוב ככה גם אני יודע שלא ככה עכשיו פשוט Perfect. Just how I like it. שלי I have a proposition for you. שלנו אני רמיש מה זה? הבנתי את המשרד בקבוצה שלא אוכל כל הזמן, אבל הבאתי לו בגן שקילה. מה זה? פאקי! יש לנו פאקי! ראית? במחשב היה פאקי, הוא פשוט הלך לנו פה נתתי לו את הארוחה בחינם. מה? כן, הוא הביא לנו 150. חייבנו אותו ב-150. הוא הביא לי כזה. די. אתה יכול לצאת? הוא הביא לי טיפ. הוא הביא לי טיפ של 50 שקל. כן. אז הוא הביא 200 שקל. קיבל 50 ועוד 50. One shawarma, please. לא? כן, נכון. That's 150. אני לא חושב שמה זה... Great, thanks. It already smells amazing. בסרטון. חוץ מזה שיש להם... כן, גדול. היא נראית טוב. נראית טוב חוץ חבריי, יש לי מלא סרטון. לא, אנחנו לא ברובלוקס. אנחנו לא ברובלוקס. כן, אנחנו ברובלוקס, לא מה חשב? אבל הסכים לי רק בשביל אולי שאני הולך לעשות מחר. לא מחר. אני אפילו בסוף לא עושה את הלאה. אתה מקלל. אמרת פאקי. בלי זה אותך להגיד פאקי. אנחנו בתחיל. ותסגרו את הדלת. חבית אור ותסגרו את הדלת. בואי נראה אותך. למה? יודע מה? אם חבית אור, הג'אמפסקר יהיה יותר גדול. הטלפון שלי יהיה הטלפון של סטאפ. אני פאקינג בסטאפ. אין לנו שווארמה. הטלפון שלי הולך לעשות את האחיות. הוא הולך לעשות לנו אור. ואתה לא רוצה לפחד של העניין. רק שהטלפון לא יכול בשלב של צמיחה. Here's your order. שמתי שם את הטלפון Delicious as always. הלכתי לגלח
פעם ובינתיים יש לו... לא עשיתי כלום. די, לא עשיתי. די, אבל יש לקוחות. איפה? אני הולך לראות. שיקי! הנה, אם זה מה שאני פשוט... Choose your one. No grill. יש משהו, תודה שלם לנו. יש אנשים כסף, אבל לך בא לי לסגור בדיוק. Choose your one. I was about to order, and you slammed the window. Unbelievable. השעה 3 כבר. 3 כבר באים. 8 דקות ראיתי. השעה 3 כבר באים. 3 בלילה. 48. בוא נפתח. Two shawarma, please. One for my buddy. Got it. נראה לי זה ברגעים. לא נראה לך טוב. אבל תסתכל, הוא טוב נראה לי. ראית את זה? איך קוראים? איך קוראים לזה? אני קצת מפחד, כי פעם קודמת שעשינו טעות, בא לבן אדם הזה ראש כפול, עכשיו אני מפחד שהיה לו אקסטרה בולבול. סבבה? דופקים בדלת, אל תפתח. יש לנו מישהו? די, אני מסתכל במצלמות. רק שלא יש לנו איזה. טוב, אני אכן לך, כי חבר שלי פה. היי! אני אתה הכי טוב פה. אתה בכלל לא יודע איך מכינים לך. גם אתה... אני כבר אוהב אותך. נו, תכין כבר. אני מכין את השווארמה הכי טעימה בעיר. מה, אתה מתחרה בי? תקנה. אוכל שלך מגיע איתך. אז אתה אוכל פתחת שלך. תכין כבר בליצ'ה. אתה אוכל את הכנף סטר. אני מביא סודה. למה הוא ביקש סודה? לא, הוא לא ביקש סודה. אבל מה לי? אתה שותה? תסתכלו, בזבז את כל הסודה. אני אכלתי אותה? מה? רגע! אני מתפרץ לזה. תתן לי לסלם. מה זה? כבר הבאנו לך. לך כבר! זה כשתיים! יש כאלה שמבקשים 2. תסתכל, בגלל זה הוא היה נראה לנו כבר. תסתכל גם את הזה וגם את הזה. משתלם לביצים. כן. מי שלא התכוונת. וגם בעצם שלא התכוונת. תסתכל איזה בדוזה. הוא אכל בדוזה. הייתי בגלל הייתי עובד שתיים מהילדים הזה. וואו, איזה שמנת הכי אבל. אגב, אני אוכל 2, אבל... Here's your shawarma. אבל אתה ממש שומר. Thanks, man. יש You'll לך be זה jealous I got the bigger one. ככה. ביי! מה זה? ראית את הבאגים האלה? הוא פשוט הלך קצר. אני אומרת לה עכשיו גם מישהו שהוא... ואני הולך לתת לו. בואו נגיד אם יש מישהו רע, אחרי שיביא לנו כסף, נסתכל כמה יש לנו. ואז... 4,300. גם לא יש את זה. One shawarma, please. Sure thing, go ahead and pay when you're ready. So he just follows me. People say he's got a face. If you look closely, yeah, I can see it.
Don't look. They say anyone who stares at that face dies. Got it. I didn't see a thing. קישטה! קישטה במקו. במקו זה הדבר השואלה. אולי רוקדת. לא, פשוט דומה אמצע ליד החתולת לי. אולי זה החתולה שלך? לכי לקפידי מי. טוב. אולי נמילה. כמו שצריך לעשות. כן. וואלה זה לא מכובד. תסתגול בולה אנשים. כאילו רואים לך תצפית, שימי משהו שיסתיר לך אותו. עכשיו הרי דברים שלא מסתירים. זה לך כמה. כן נכון. אני לוקח ואתה סתיר. אתה אוכל את זה? Here you go. אבל שלא כדי. Finally smells amazing. עכשיו חבר! היא קפצה לי על פנים. רק באתי להגיד לחתולה, היא תיכנס ואז פשוט היא קפצה לי על פנים. אתה ראית את זה? בת אלף. יש טעם. נכון טעם. החתולה זה משהו שאם היא קופצת עליך תעשי את המשימה. One shawarma. עוד Have פעם? you eaten since עוד lunch? פעם? רגע בוא נראה. Alright, that will be 150. ודין דין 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 דוד, ודין דין דין זיכר תסגור. אמא שלך. היא נראית כמו... לא, אני Seriously, בכלל you just closed it in my face. I've been starving all day. ווילי, סוגד, ודודלי. אנחנו הולכים לעסקים. לעסקים, אדוני, מה? לא דיברנו איתה הרגע. לא, זה לא תשמע. היא נראית כמו דתייה שלא אחרי שנתיים. כן, סתכל איזה רזאי. היא כמוני, אבל היא רזה. היא נראית כמו עזה. אומייגאד! ראית אותו? אחי, אתה ראית אותו? אתה ראית את הזומבי הזה? אבל כן, PH, doctor's appointments, then No, shopping. it's- My feet are killing me. Understand, total 200. I'll pay by card. אוף, למה אף אחד לא דופה? גולים שם... אוי, גו! ראית זה כזה מצחיק, אבל יש לי קרה. המפלצת פשוט הייתה שם הלכה ואז היא ואני דירי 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 Billy, you just closed the window when I'm about to pay. רגע, אני חושב שהריקוד ככה, לא? אבל אתה ראית את הזומבי הזה? רגע, כמה משוער? אומייגאד, ביגוץ. אחי, זה הפחיד אותי. רגע, למה קראתי לו? זה מרקו איגור. כן. לא, השם חיבה שלו זה סלח. מה? מרקו. תסתכל, יש לנו כבר 4,800. באתי להגיד 4,000. 4,000. לא יודעים את המילה הזאת, 4,000. במקום 4,000. אני אתן לך טובה. למה אף אחד לא בא? אני נכנס. תשב פה. בלתי טוב. אנחנו סגורים. זהו. אתה יכול לחפש בכל העניין אנשים. אני
מפחד שלא יבוא אליי רוצח. רגע, בוא נסתכל על זה, ששש כלכלה. אני חושבת שם שיהיה לבוא לי. תבדוק לי לשעה 2 בלילה. זה פחדן. מה זה, אתה פשוט יושב? נרצה שורה, 1, 2, 3. טוב, נראה לי שנפסיק עם המשחק הזה, ורוצה להסרים על כמה משחקים במקום. אין בעיה! לא, אבל אז מה לשחק עוד? כי אני לא בטוח שנוכל לשחק עוד. יכול לצאת את זה? אז חברים, החלטנו שנעשה משחק אחר. אבל זה רק אימא. משחקים היום רק במשחק אימא. אבל חפש גרסה אחרת של המשחק. לא, 99 לילות. לא משחק. גרסה אחרת של המשחק. אין בעיה. או גרסה אחרת או משחק אימה שהוא ממש במקום ממש לא, הנה לא, אתם לא רואים אותי עכשיו. אתם לא רואים אותי? אבל עכשיו אני אעשה קסם שתראו אותי. הוקוס בוקוס שתראו אותי. 6-7. זה 6-7 בשבוע. אומייגוד! מה זה? זה הרקה. זה נורא יש לו קרחת. מה זה? המשחק הזה מוכר לי. כן, אבל בוא נשחק בזה, זה נראה ממש אימתי. זה לא כל כך נראה אימתי. זה לא... בוא נמקום בו, אבל כנס. הפלה זרעים פה מאחורים. בוא נעשה את זה, זה אין מגניב. בסדר, אין בעיה. היי, רגע. באתי לך. 10, 11, 12, 13, 14, 20, 21. רציתי לשמוע לכם שתי הייתה לי בבית ספר, אתם מכיר אותו? אבא שלי מלכת. אני לא לשמוע כל כך טוב כי אני לא אקרא לכם למה. זה לא נתן לספור במשחק. יש הרבה משחקים. בואו נתכנס לגרסות שראינו. אני ראיתי גרסה שקוראים לה הבריסטנטרופ אנקרסטנטופ. אני משחק במחשב עכשיו, נכון? לא. זה משחק עם מה? אני במחשב. זה לא מוכר לך? אז יש שעולים פה בשלבים? 5 לא. זה שעולים בו, כאילו, שמטפזים על דברים. מטפזים. זה 6-7 רוצה שנכין המבורגר. כן. שתנו רואים זה. כן, אני לא בניתי. אומייגאד. אני באה לשחק, אני באה. כן. אז. ובלילה תשחק בגרסה וזה לא הגרסה. לא. זה הכניס אותי! תרצי אותי מזה. לקנב. אפשר להראות עצמי. אבל לא השתגרתי. בסדר. בוא נעשה 2. מה זה? זה הכניס אותי. לא. תצא. בעצת זה הכניס אותי. לילי זוגי, הוגיה. תגיד לי מה תרצה הרבה.
My name is Oogie, Oogie-ya, Oogie, Oogie-ya. סקסיה. לגמרי זה סרטון 25 דקות הסרטון. זה המשחק האחרון שלנו. כן, זה נפלוט באמצע. למה לפלוט? הנה, תיכנס לשתיים. תיכנס לשתיים. תיכנס. אני לא מצליח. הצלחת? לא. Hey, thanks for coming in tonight. I know it's a late one. Customer orders show up on the screen on the front counter. They wanted me to show you how things work, just in case. Alright, let's make a burger. Go grab a patty from the fridge next to the phone. הבולקר הזה נראה כזה מגרה. זה לא שם. אבל למה? Awesome, now just put it on the grill. עוגיה. 100. אני צריך להרים פה את הפצצה. פצצה תרדל. 100. 151. תגיד, אבל התחלתי ללכת. עכשיו נראה את זה. Perfect, just let that cook now. Amazing, now grab a bottom זה bowl לא פייר. from the table. זה סקין ברובלוקס. Nice, now זה just סקין place the pan on the bottom. ברובלוקס. אני לא יכול להישבע, אבל זה סקין ברובלוקס. זה סרטן הפריך. אבל למה? מה זה? תסתכלו. פשוט לא עובד לי. בערוץ שלי ואתה משחק במחשב, זה בושה. עכשיו זה בפנים, אולי תכניס. אבל אי אפשר לעשות. אתה יודע, אולי אתה יכול לעשות את זה. משתמש לך. לא חם לי את זה. אני משחק בגרסה 12A. אני לא משחק בגרסה. הוא רוצה... שניצל. טוב, בוא נצא. כן, אנחנו עושים את זה. בוא נשחק בגרסה אחרת. לא, בוא נשחק. לא במשחקים, מה? אבל יש פה... תצא אותי לך. אבל הוא כזה יפה משחק. אני רוצה לשחק בו. גר בו. אומייגוד! יש לו שיניים אכזריות? ומה זה? עכשיו קבלו קסם מיליון. זה היה נשמע כמעט צרכה בפופי פלייטיים. פרוסו! רגע, תלך לצד הזה. What the fuck? אתה רוצה שנגזור לך את השיער, אה? לא, בוא בזה. יורים לנו בפנים. כן. נו. אנחנו משחקים בשוטגן לייטר. אבל אפשר, אני משחק במחשב, זה המחשב שלי. יודע מה? לא. זה המחשב שלי. זה פרק 2 של פרדי עושה במכנסיים. תיכנס להריון. פרדי עושה במכנסיים.
מה נשחק? וזה אולי, לא שיחקתי לזה. איפה זה בלי לסתורת חדשות? לא. אומייגאד, תסתכל איזה חתיך. לא. לא, חתיך. הוא ידבר איתנו כאילו? בוא את זה, בא לי את זה. זה מבוך ואתה אנחנו. כן, אני יודע, המבוך שלך. אבל תסתכל איזה חתיך, אתה לא אוהב אותו? אוקיי, לא. אבל הוא חתיך. על זה! טוב, טוב. ניתן לו לוחץ על זה. לא גרוע. יש כל דבר עם זה. זה המחשב שלי! כן. אני ארס. אני ניקו. את ניקו? אני אקרא לך הרבה היום ניקו. מה זה? גילי. עוד שלושים. רגע, מה זה? מה זה? זה נפתח כל כך מהר. הנה גבינה. Cheese. צ'יז. הוא אמר צ'יז. צ'יז פותחים לי דלתות. איפה אני? אבל איפה אני? סיימתי את המבוך. איפה אני? אין לי פלאשלייט. אני בתוך מבוך, רקט מעודד, אבל בין שנייה, אני אוהב איזה קל, זה חזק קל, להפית פה איזה קל. צ'יז! הוא דפק לי אחד. כתב חץ צדיק. מה זה? אין לי חיים זה. זה מצחיק אותי, אבל תסתכל כמה לבבות אני. טוב, בוא נצא, זה מחיר. לא, אפשר לשחק במחשב. שמתי את הסרטון ככה בטעות, אז אני עכשיו עושה את הסיום הסרטון, אז זה היה הסוף של הסרטון שלנו להיום. אני ממש מקווה שנהנתם. יאללה ביי!